נוספת במספר מדינות ליד סין שהקורונה הגיעה להם וגם אנשים נפטרו. הרושם שלנו שמה שאנחנו רואים כרגע זה רק קצה הקרחון, מה שקורה כאן. ולכן גם כנראה שהמחלה מתפשטת וגם יותר מדינות נגועות בכאן. ולכן החלטנו שעוד כמה מדינות, למשל הונג קונג, תאילנד, סינגפור, מקאו, אנחנו הולכים לעשות שם בידוד כל מי שחוזר במדינות האלה. כבר בשבוע שעבר הוספנו מספר מדינות שאם אנשים חוזרים מהם והם סימפטומטיים, הם צריכים ללכת לבדיקת קורונה. עכשיו החלטנו גם לבקש מאותם אנשים להיכנס לבידוד בית אם הם חוזרים מאותם מדינות. זאת מאחר וקודם כל מספר המקרים במדינות האלו עלה. כמו כן, יש לנו אינדיקציה לכך שישנה הדבקה במדינות האלו. למשל בסינגפור יש מספר אירועים, מספר חקירות אפידמיולוגיות שהראו על הדבקה מסינגפור למקומות אחרים. ולכן אנחנו מבקשים לצמצם את האפשרות שאנשים יגיעו מאותן מדינות וימשיכו הדבקה כאן בישראל. אנחנו במקביל בודקים הנחיות לציבור בנוגע לכנסים בינלאומיים, התקהלויות של אנשים שמגיעים ממדינות שונות. ברור לנו שזה יכול להיות מקור גדול להדבקה כאן בארץ. ואנחנו ניתן הנחיות בנוגע לקיום כנסים כאלה, כשהנטייה שלנו היא להימנע מכנסים כאלה ככל הניתן. בנוסף, פרופסור גרוטו הגיע ליפן ואנחנו בקשר איתו, והוא בקשר גם עם האנשים שנמצאים על הספינה, גם עם השלטונות ביפן וגם עם השגרירות הישראלית ביפן. אנחנו עכשיו עובדים על הדרך ביחד עם חברות הביטוח של הנוסעים כדי להחזיר את מי שהוא לא חולה לארץ כמה שיותר מהר. אני רוצה להוסיף, כל מה שעשינו, כל הצעדים, זה סופר זהירות, אפילו טיפה קיצונית לשמור על הבריאות של הציבור, אבל עדיין אנחנו חושבים שלצערנו הקורונה הזה יגיע לארץ. דחינו, דוחים את זה כל הזמן, עושים את כל הדברים, אבל אנחנו חוששים שבהחלט זה יגיע. משרד הבריאות עשה את כל הצעדים הנכונים, לדעתנו, לטפל אם חלילה וחס המקרים יגיעו לארץ. עשינו בתי חולים מיוחדים, גם נתנו הוראה לכל בתי חולים בארץ שיציעו מקומות מסוימים לכל, אם חלילה וחס יגיע המגפה לכאן. אנחנו מתפעלים שלא. ואני בטוח שהשם ישמור עלינו.